ומהגן הלאומי באמת נעבור אל הכותל עצמו, ועל כך נשמע בהרצאה הבאה של דוקטור קובי כהן הטאב, שהוא גיאוגרף היסטורי תרבותי המשמש כמרצה בכיר במחלקה ללימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה באוניברסיטת בר אילן. ספרו של דוקטור כהן הטאב, לתור את הארץ, תיירות בארץ ישראל בתקופת השלטון הבריטי, יצא לאור בהוצאת יד בן צבי, וספר נוסף שלו שכותרתו Tourism, Religion and Pilgrimage in Jerusalem התפרסם בהוצאת רוטלג' בשנת 2015. תחומי המחקר שלו עוסקים בגיאוגרפיה היסטורית של ירושלים בעת החדשה, התיירות המודרנית בארץ ישראל ומקומות קדושים. לאחרונה התקבל לפרסום ספר נוסף שכותרתו המהפכה הימית, היישוב היהודי והאחיזה הימית בארץ בתקופת היישוב. הרצאתו של דוקטור כהן הטאב היום הינה חלק ממחקר גדול הנערך בשיתוף פעולה עם פרופסור דורון בר, וכותרתה בין כותל הדמעות לכותל התקומה, התפתחות הכותל המערבי כסמל לאומי לאחר מלחמת ששת הימים. טוב, שלום לכולם. אז אנחנו מגיעים לכותל. ובכן, בעוד המלחמה בעיר העתיקה טרם הסתיימה, החלו לזרום אל הכותל המערבי אישי ציבור רבים, ביניהם שר הביטחון משה דיין ושר הדתות זרח ורהפטיג. הגעתם של שני שרים אלו אל הכותל המערבי סימנה את שעתיד להתחולל שם בשנים הבאות. מאבק בין רשויות שונות במדינה על האחיזה במקום ועל פיתוחו ועיצובו של הכותל המערבי כמקום הקדוש היהודי החשוב ביותר במדינת ישראל. רשויות המדינה נאלצו להתמודד לראשונה עם שאלת הגדרתו של הכותל המערבי. האם הוא אך ורק מקום קדוש יהודי כפי שהיה בעבר, או שהוא אתה גם אתר בעל משמעות לאומית והיסטורית? וכי יוצא בכך, האם יש לייעד את הכותל המערבי להיות מרחב טקסי העומד לרשות כלל הציבור הישראלי והיהודי, או שצריך ליחדו לעלייה לרגל ותפילה בלבד? ומה מעמדה של התיירות במרחב הדתי-היסטורי לאומי זה? ההרצאה שאני אציג עכשיו עוסקת בשינוי שחל במעמדו וייחודיותו של הכותל המערבי בשנים שלאחר מלחמת ששת הימים, והפיכתו לסמל יהודי וישראלי. אני אציג בקצרה את התהליכים שם שביססו את המקום כאתר לאומי שנשזרים בו מרכיבי זהות יהודיים רבים, אחת מהכיכרות הלאומיות הישראליות הבולטות. סדר הדברים יהיה כך, אנחנו נדבר על שלושה דברים, האחד זה כמה מילים על לאומיות ומקומות קדושים, החלק השני יהיה על צהל והכותל המערבי, והחלק השלישי יהיה על רחבת הכותל ככיכר לאומית מרכזית. אז כמה מילים על לאומיות ומקומות קדושים וההקשר הספציפי של הכותל המערבי בכלל זה. הדיון בהתפתחות הכותל המערבי כסמל לאומי לאחר מלחמת ששת הימים נוגע במידה לא מבוטלת במתח שבין דת לבין מדינה. במקרה של מדינת ישראל, סוגיה זו הפכה לסבוכה ומורכבת מעצם הגדרתה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, כידוע לכם. סוגיית הפרדת הדת מהמדינה בישראל נתונה בוויכוח מתמיד מאז הקמתה. מחד גיסא, טוענים חלק מהחילונים, אין רצונם לקיים את מצוות הדת, וראוי שהמדינה, שהיא דמוקרטית, מודרנית, לא תכפה על אזרחיה קיום חוקים דתיים. בניגוד לרצונם, כמובן. מאידך גיסא, טוענים חלק מהדתיים, צריך לומר, לא כל הדתיים, כמובן, כי הפרדת הדת מהמדינה תגרום לאובדן צביונה של מדינת ישראל כמדינה יהודית. ויכוחים עזים בנושא זה, בנושא המתח שבין דת ומדינה, נגעו במהלך השנים בחוקים שונים שנחקקו במדינת ישראל בנוגע לגיור, נישואין, גירושין, כשרות, או הצביון של השבת במרחב הציבורי. בין יתר המאבקים שהתחוללו בקרב הציבור הישראלי בעשורים האחרונים לקיומה של מדינת ישראל על אופייה, קיבל הכותל המערבי זהות חדשה שהפכה אותו לזירת מאבק בין דתי לבין לאומי. היה זה מרחב של מלחמה, כמו למשל מלחמה שאולי פחות ידועה שהתחוללה בכותל כבר ב-1968 על הרצון של הרפורמים לקיים שם תפילה לפי אמונתם ומנהגם, או בשנים האחרונות בנושא של נשות הכותל. מצד אחד, אם כן, מרחב של מלחמה, אבל מצד אחר, גם מרחב של הלחמה. כלומר, מקום של חיבור בין דת ולאום, וסמל המייצג את החיבור הדתי-לאומי שהלך והתעצם בשנים שלאחר מלחמת ששת הימים. במחקר האקדמי, וכאן אני אקצר מאוד, הלאומיות נתפסת כאחד התהליכים הבולטים בהבניית החברה המודרנית וכמסגרת רעיונית ומעשית לעיצוב זהות לאומית משותפת. מחקרים רבים הוקדשו לתפקידיהם של המקום ושל המרחב הגיאוגרפי כמעצבי זהות לאומית. מצבות, שרידים היסטוריים, בתי קברות, שדות קרב ועוד ועוד נתפסים כמעצבי זהות וכסמלים מרכזיים בצמיחת הלאומיות המודרנית. ההיסטוריה של מקומות אלה נתפסה כמעניקה זכויות לאומיות ושימשה כעוגן
בקישורן של חברות אל המרחב הלאומי ובעיצוב התודעה הלאומית המקומית שלהן. קשר זה בין העבר לבין המרחב קיבל פעמים רבות משמעות לאומית באמצעות פרשנות מחודשת, כן? הבנייה שהדגישה את חשיבותם של מקומות שונים מבחינה היסטורית ברוח האתוס הלאומי המתפתח, ויש לכך הרבה מאוד דוגמאות. בשל נטייתם של מרבית מדינות הלאום להפריד בין דת למדינה או בין דת ללאום, הרי שילוב של סמליות דתית בלאומיות הוא די נדיר, הוא בעצם נדיר מאוד. לכן מקדשים, מסגדים, בתי כנסת, כנסיות או קברים מקודשים לא הפכו בדרך כלל לחלק מן המרחב המקודש הלאומי. נכון אמנם כי לאורך ההיסטוריה שימשו פעמים רבות כנסיות ואולי דוגמאות מעטות גם מסגדים כמקומות הכתרתם של מלכי ארצות שונות. מנהג זה אף נמשך בחלק מהמדינות שם מושבעים מנהיגים בכנסיות המוגדרות לעתים כלאומיות. אך נדירים הרבה יותר המקרים שבהם המקומות הקדושים עצמם מעניקים ומבססים את הלגיטימציה הלאומית, בין היתר על ידי עריכת כסים בעלי משמעות לאומית. אין לנו כמעט דוגמאות כאלה. בניגוד למציאות זו השוררת ברוב מדינות העולם, בוודאי מדינות העולם המפותח, שם קיימת הפרדה בין שני המרחבים המקודשים, זה האזרחי לאומי וזה הממלכתי וזה הדתי, זה האזרחי ממלכתי וזה הדתי, הרי למעמד הבכיר שיש ליהדות במדינת ישראל, ישנה השלכה על תפיסת המרחב המקודש הלאומי. הדת היהודית תופסת חלק חשוב בלאומיות הישראלית, ודת בלאום שלובים אחד בשני מבלי יכולת ואולי גם מבלי רצון להפרידם. על רקע זה מעניינת ההתייחסות אל הכותל המערבי כאחד האתרים הבולטים, אולי הבולטים ביותר במסורת היהודית, מקום שייצג את העבר האמוני, הגלותי, זה שמסמל את הנחשפות לגאולה, ואשר לאחר שעבר לריבונות יהודית ישראלית, הותאם גם לצרכים הלאומיים המשתנים. הפקעת אזור הכותל המערבי לאחר מלחמת ששת הימים וניחוסו על ידי מדינת ישראל, ביססו עוד יותר את מעמדו הלאומי הממלכתי של המקום, תהליך שראשיתו כבר בתקופת השלטון הבריטי. לאחר מלחמת ששת הימים הפך המקום לראשונה, וזה חשוב לדעת ולזכור, לראשונה מדינת ישראל היא ריבון במקום הקדוש ביותר לעם היהודי מזה דורות. מקום קדוש זה בו מתנוסס היום דגל עצום, דגל גדול מאוד של מדינת ישראל בראש תורן גבוה, מבליט את ייחודיות התופעה של ערבוב דת ולאום זו בזו, שבאו לידי ביטוי ביתר סט לאחר 1967. כמה מילים על הערבוב הזה וכיצד הוא התקבע, דברים שכבר מייק קצת הזכיר, ואני רק אשים אותם על איזשהו קנה מידה של זמן. בימים הראשונים שלאחר המלחמה הייתה אחריות על העיר העתיקה ועל הכותל המערבי נתונה בידי צהל. אך באוויר רחפה שאלת עתידו. תחילה שקלו ראש הממשלה לוי אשכול ושר הביטחון משה דיין להעביר את האחריות הדתית לכלל האתרים הדתיים וההיסטוריים שנמצאו בשטחי יהודה ושומרון והכותל המערבי בכללם לידי רשות הטבע והגנים, וזה נדון בהרצאה הקודמת. אך מהלך זה, כמו שאנחנו יודעים, עורר התנגדות עזה של הממסד והציבור הדתי וחולל מאבק בין שר הביטחון דיין לבין השר הדתות והפטיק באותם ימים. המאבק הזה סוכל והפיקוח על הכותל המערבי, כמו שאנחנו יודעים, מועבר לידי משרד הדתות. חקיקת חוק שמירת המקומות הקדושים, תשכ"ז 1967, וקביעת רב מיוחד למקום שכונה מעתה רב הכותל המערבי, קבעו את מעמדו של המקום ואת המציאות ששררה בו מאז. הכותל המערבי הוא בראש ובראשונה מקום קדוש, וההיבטים ההיסטוריים והלאומיים שלו הם משניים. סדר היום במקום נקבע קודם כל בהתאם לשיקולים הדתיים, ומעמדו הסמלי, הלאומי והממלכתי נמצא בעדיפות שנייה. הנושא שהבליט את המציאות החדשה שהתהוותה במקום הוא כמובן הסיפור של המחיצה, ואני רוצה להראות פה כמה דוגמאות לעניין הזה. דור, הנה לכם פה כמה מהמחקרים בנושא של לאומיות מקומות קדושים, כן, דברים שהזכרנו אותם, אבל הנה שימו לב לקריקטורה הזאת מסוף יולי 1967, אנחנו רואים כאן את ורהפטיק במרכז, כן, שר הדתות באותם ימים, מסביב כמה מהמאבקים של אותם ימים, כמו למשל נתיחת מתים, ויש לנו כאן את הנושא הזה של למעלה, המיסיון, כן, המחנה נגד המיסיון, אבל למטה פה באמצע יש לנו את מה שכרגע מעניין אותנו, וזה הסיפור של רחבת הכותל והמחיצה, שאתם יכולים לראות פה את הכוחות השונים שדובר בהם באותם ימים, נשים, גברים, מחיצה, זה בהחלט הבליט את
את העניין. במהלך החודש שלאחר מלחמת ששת הימים, כשהכותל המערבי נמצא היה תחת הריבונות הראשית, לא הייתה עדיין הפרדה קיצונית שכזו. התפילה במקום, כמו ביקורי התיירים והמבקרים בכלל, התנהלה במעורב. הדבר שונה במספר שבועות מועט לאחר סיום המלחמה, וסוגיית הצבת המחיצה הפכה לנושא לוויכוח פנים ישראלי חריף, אשר הבליט וחידד את הוויכוח הכללי של הגדרת הכותל המערבי. האם הוא רק אתר קדוש, שבו צריך לומר בסוגריים, לכאורה קיימת לגיטימציה, כן, להפרדה מגדרית, או גם אתר לאומי שעליו חלים כללי ההתנהגות השונים והשווים. הנה לכם עוד כמה קריקטורות שהופיעו באותם ימים, ויש לי עוד אחת כזאת, ודרון בפתיחה שלו נתן עוד אחת, ואלה ממש מאותם החודשים הראשונים, אם אתם רוצים לצלם את זה, אז הנה זה גם זה, כן, והנה זאת, שהיא בכלל, לדעתי, הכי מינימליסטית, אבל הכי מבהירה את המציאות החדשה. נשמעו דעות מנוגדות על הנושא, וגם ראש ממשלה לוי אשכול נדרש לעניין וכינה את השטחים התחומים במחיצות בשם מכלאות, ונושא הצבת המחיצה בפרט ושאלת הגדרת הכותל המערבי בכלל התפתח לכדי סוגיה פוליטית ולשדה מחלוקת בין המפלגות השונות בתוך הממשלה, בין משרד הדתות והממסד הדתי לבין האחרים, ואפשר לומר שבסיכומו של דבר עצם זה שהוצבה המחיצה והיא לא זזה משם, זה קבע את מעמדו של המקום ב-50 שנים האחרונות. שאלה שכרגע אני לא אכנס אליה, אבל היא לא הוזזה משם במשך 50 שנה, וזה מה שקבע את המקום כבעצם בית כנסת אורתודוקסי פתוח, ומה היה, והאם הוא באמת בית כנסת כזה, והאם הוא באמת מייצג את העניין הזה, זה הגיע לבגץ בשנים שלאחר מכן, ונעצור כאן. הנושא השני שאני רוצה לדבר עליו, זה כמובן הסיפור של צה"ל, וזה מביא אותנו לצד השני של המטבע, וזה הפיכתו של הכותל המערבי גם לאתר לאומי בסופו של דבר, וכיצד הדברים הסתדרו. אז רגע שחרור הכותל המערבי ביוני 1967, בידי חיילי חטיבת הצנחנים, יצר קשר חדש ומורכב בין צה"ל, לצורך העניין מדינת ישראל, לבין האתר הקדוש. קשר זה התמסד במהלך השנים, בעיקר באמצעות קביעת הרחבה כמקום בו נערכו טקסי השבעה לחיילי צה"ל, והתקיים בו הטקס המרכזי לפתיחת יום הזיכרון השנתי לחללי צה"ל שנפלו במערכות ישראל. בכך הוטען הכותל המערבי במשמעות נוספת, מעבר למעמדו הדתי, והוא הפך למקום הנושא צביון ממלכתי לאומי. השנה הראשונה לאחר המלחמה הייתה משמעותית מאוד בהקשר הזה. אחד הביטויים הראשונים לזיקה שהתפתחה בין צה"ל לבין הכותל היה הטקס הקצר שנערך שם מספר ימים לאחר סיום המלחמה, כאשר בנוכחות כל אלופי צה"ל נעמו הרמטכ"ל רב אלוף יצחק רבין ושר הביטחון דיין בכותל המערבי. הדבר הזה הייתה אפיזודה, אבל היא בעצם הביאה להיקבעות של טקס שאנחנו כמובן כולנו מכירים, יום הזיכרון לחללי צה"ל, דלת באייר תשכ"ח, הדליקה משלחת של הורים שקולים נר זיכרון ברחבת הכותל. בשנה שלאחר מכן הונהג במקום טקס ממלכתי במען נשיא המדינה, והטקס הפך למסורת שנתית שהתקיימה מול הקיר המקודש, וביסס את מעמדו כמקום בעל משמעות ממלכתית בציבוריות הישראלית. טקסי יום הזיכרון הורגנו בשנים הבאות על פי נועל מפורט שקבע כי השתתפו בו נשיא המדינה, הרמטכ"ל ונציגי המשפחות השכולות. ברחבת הכותל הועמד משמר קרבות תלת זרועי, שכלל נציגי חילות הים, האוויר והיבשה. הוקרא פרק תהילים על ידי הרב הצבאי הראשי, ותפילת קדיש נישאה על ידי אב שכול, וזו לוותה בתפילת אל מלא רחמים. הטקס הזה כמובן כולכם מכירים אותו, אבל הוא הלך והתעצב, היו לו כמה וכמה שלבים, ואנחנו במחקר שלנו עוקבים אחרי השלבים הללו עד לתהליך עיצובו כטקס ממלכתי סגור. בשנים הבאות הוכנסו אליו חידושים כמו השמעת צפירה המסמנת את תחילת יום הזיכרון, נאום נשיא המדינה, דבר הרמטכ"ל למשפחות השכולות, כל אלה מוטיבים שהצטרפו לטקס הראשוני שהתקיים בדלת באייר תשכ"ח. למעשה יש לנו פה חוט מחבר, חוט משולש, שנקשר בין רחבת הכותל המרכזי, הכותל המערבי, סליחה, לבין הפתיחה הרשמית של יום הזיכרון לחללי צה"ל, לבין הדגש שניתן בטקס הזה לנוכחות המשפחות השכולות. יש פה שלושה מוקדים שבעצם יצרו תהליך שמצוו את הכותל המערבי בלב הקונצנזוס הישראלי. לזה מצטרף שידור הטקס מרחבת הכותל בתחילה ברדיו ולאחר מכן בערוץ היחיד ששידר באותם ימים, כן, הטלוויזיה הישראלית כמו שהיא נקראה אז, וזה נתן לו חשיבות לאומית ראשונה במעלה.
הנה העם כולו נישאו בערב יום הזיכרון אל הכותל המערבי, לצפירת הזיכרון, לטקס הצבאי ולדברים שיאמרו, וכל זה כאשר ברקע ויזואלית עומד הכותל המערבי. חיבור נוסף בין הכותל לבין צהל זה כמובן הנושא של ההשבעות, שהצבא ערך במקום. כמו שאתם יודעים, לפני 1967 נערכו השבעות בכל מיני אתרים, כמו מצדה או מקומות אחרים, וכל זה משתנה בהדרגה לאחר מלחמת ששת הימים, כאשר הצבא ומשרד הביטחון, שראו חשיבות בידוק הקשר בין חיילי צהל לכותל המערבי, מחליטים לקיים שם חלק מהטקסים. אני אדלג, אנחנו עקבנו אחרי הטקסים הללו, טקס ההסבעה הראשון נערך שם בספטמבר 1967, ולאחר מביאים לשם כמובן לראשונה את טירוני הצנחנים, ולאחר מכן יהיו טקסים נוספים. רפול בתור רמטכ"ל היה זה שבעצם קבע שכל יחידות השדה הקרביות יושבעו שם, לאחר מכן זה עבר כל מיני גלגולים, התנגדויות. אני יכול לספר לכם למשל שהרב גץ באיזשהו שלב מגלה התנגדות, הוא לא מוכן יותר שיחידות צבאיות ינחחו במקום. למשל, אחת ההתנגדויות הראשונות הוא סביב ההשבעות שהגדנה עשה ברחבת הכותל, ו הוא מגיש התפטרותו לשר הדתות, ובסופו של דבר הוא טען שיש שם פריצות וזה לא יכול להימשך כך, והשיגו פשרה שבסופו של דבר הוגדרו בדיוק הכללים שעליהם יש לשמור כדי שהטקס יתקיים בצורה מכובדת, כן? אז שוב, הדברים עוברים איזשהו גלגולים עד שהם מתקבעים כמשהו שיותר יערערו עליו. הנושא השלישי שאני רוצה לדבר ואני רץ קדימה, זה הנושא של, כן, יש לנו הרבה מאוד צילומים של הטקסים הללו, הטקסים הצבאיים. הנושא השלישי בעצם שאני רוצה לדבר עליו, זה רחבת הכותל ככיכר לאומית מרכזית, תפילות המוניות וביטויים של סולידריות לאומית. אנחנו יכולים להביא הרבה דוגמאות, אני אציין שתיים או שלוש. הדוגמה הראשונה זה החגים. החגים שלמעשה נחשבו כהמשכיות של מה שהיה בעבר, למשל חג שבועות. אז אותו חג שבועות מפורסם, הראשון שהתקיים לאחר מלחמת ששת הימים, היה אירוע רב משתתפים, בהלכו פקדו את הכותל על פי הערכות למעלה מ-200 אלף מבקרים. רבים מהם היו באמת עולי רגל שהגיעו לכותל, כמתפללים, אך בצידם פקדו את הרחבה גם מבקרים רבים שחשו התרוממות רוח מתוצאות המלחמה וחשו חיבור לאומי אל המקום. גם תשעה באב של אותם שנה, שחל מספר שבועות מאוחר יותר, היה אירוע רב משתתפים. למעשה, אנחנו יכולים לומר ש למשל, תשעה באב הראשון, פקדו אותו כ-100 אלף מבקרים, ובאותו יום, מי שהגיע לשם, נשיא המדינה זלמן שזר. התפילה והטקס ביום הזה התבססו אמנם ברובם על מנהגים שהיו נהוגים בכותל לפני 1948, אך רבים מבין 10,000 שפקדו את המקום הזדהו לא רק עם הזיכרון ההיסטורי של חורבן בית המקדש, אלא גם עם תוצאות מלחמת ששת הימים ושחרורו של הכותל המערבי כתוצאה מהמלחמה. אני רואה שאנחנו כאן, כבר העברתי לכם ואתם כבר קוראים את הכתבה, אז אני אעבור לדוגמה הזאת, וזה הסיפור של, ואני יכול לדבר על יום ירושלים, ואני יכול לדבר על דוגמאות נוספות, חג חנוכה שפתאום הפך להיות חג שמדליקים לפיד ממודיעין שמביאים אותו לרחבת הכותל, הרבה מאוד דוגמאות. אולי הדוגמה הבולטת ביותר לשימוש שנעשה בסמליות של הכותל, זה הסיפור של המאבק למען שחרור יהודי ברית המועצות בראשית שנות ה-70. זה בא לידי ביטוי בקיום הצהרות מחאה כנגד השלטון הסובייטי ברחבת הכותל. מחאה זו לוותה בשביתות רעב שהכריזו יוצאי ברית המועצות לטובת אחריהם שנותרו מאחורי מסך הברזל. הצהרות רבות שקיימו אותם דווקא ברחבת הכותל. אני רוצה להביא ציטוט של שר המשטרה באותם ימים, שלמה הלל, ייבדל לחיים ארוכים, אמר באחת מהצהרות המחאה למען שחרור אסירת ציון סילבה זלמנסון בשלהי 1971, ואני מצטט: מהכותל המערבי אנחנו אומרים לסילבה זלמנסון ולכל היהודים ברוסיה ובארצות ערב, אין אתם בודדים במערכה, אנחנו איתכם, ממקום זה אנו מצהירים, אם אשכחך גולה תשכח ימיני. זאת אומרת, עשה פה ממש חיבור בין כל הווריאנטים שקשורים בעבר, הווה, גלות, תקומה,
והכותל, ויש לכם פה אם כן ייצוג חדש של הכותל המערבי. לעתים התקיימו בכותל המערבי דווקא כינוסים שביטאו מחלוקות לאומיות. כזו למשל העצרת למען, סליחה, עצרת נגד הנסיגה מסיני בראשית שנות ה-80, או כמובן הנושא של חילול שבת בפרסיה, והופעתם של הרבנים הראשיים, כן, שהם מייצגים את הממלכתיות, מגיעים לכותל המערבי ומוחים כנגד חילול שבת. הסיפור של החרדים והכותל גם הוא נקשר לעניין הזה, ואני אגיד על זה רק מספר מילים, והוא בכלל נושא בפני עצמו, אבל אני רק אומר שבצד הצמיחה של הכותל המערבי בעצם כאייקון לאומי, חל תהליך של התחרדות, ובלטה בו הנוכחות הרחבה של האוכלוסייה החרדית, במקום שחלקה באוכלוסייה היהודית הלך וגדל. החרדים זיהו את הכותל המערבי כמרחב ציבורי, שנמצא מחוץ לשכונת מגוריהם, מקום שבו יכלו להשמיע את מחאתם בעצרות תפילה הומוניות. הצרות אלה הבליטו, צריך לומר באופן פרדוקסלי, דווקא את הכרתה של האוכלוסייה החרדית בכך שהכותל נהפך לסמל לאומי בצד היותו אתר קדוש דתי. ואנחנו בעצם, המחאה של החרדים בכותל על עניינים לאומיים רק מעצימה את היותו אייקון לאומי בצד היותו אייקון דתי שהולך גם ומתחרד. זאת אומרת, אנחנו בעצם עומדים באיזשהו מציאות שבעצם מייק דיבר על השתנות ערכים. אני חושב שזה הסיפור של החרדים והכותל, זה נושא בפני עצמו. לא אדבר על תיירות, על תיירות בכלל זה מחקר גדול שעשיתי בפני עצמו, הכותל והתיירות. אני רוצה אם כן לסכם. המחלוקת בדבר מהותו ואופיו של הכותל המערבי וזכותם של חלקים שונים בחברה הישראלית לקחת חלק בסמליות המקום, החלה מיד עם תום מלחמת ששת הימים. בחודשים ובשנים הראשונות שלאחר המלחמה נוצרה במקום מציאות חדשה, פיזית ובעיקר פוליטית ודתית. בעקבות הריסת שכונת המוגרבים ויצירת הרחבה הגדולה מול הכותל המערבי, נחשפו חלקים נוספים של הקיר הקדום והשטח שבחזיתו הפך למקום תפילה אחד גדול. אך לשינוי פיזי זה נלווה גם שינוי עמוק הרבה יותר במקום ובמעמד ובחשיבות שלו, שכן בשנים שלאחר מלחמת ששת הימים נוספה על יהדותו המובנת מאליה של הכותל המערבי גם יומרה להפוך אותו לישראלי, מרכיב שהיה חידוש גמור בתולדות המקום. בעיני רבים נחשב את הכותל המערבי כמנומנט מאחד, משרה ביטחון, לכידות ויציבות ישראליים, סמל לניצחון שהושג במלחמת ששת הימים, מקור להזדהות של רבים. בשנים אלו, ואני מדבר על השנים הראשונות, נמחק באחת כינויו המשפיל בעיני היהודים של המקום ככותל הדמעות, ובלטה והודגשה הגבורה שהופגנה במלחמת ששת הימים, וההיסטוריה הרחוקה והקרובה של הכותל המערבי חוברה להווה הישראלי. בשל כך משך אליו המקום בחודשים ובשנים שלאחר המלחמה, אני מדבר על השנים הראשונות, ציבור מגוון של ישראלים ושל יהודים מהתפוצות גם כן, וכל איש ואישה הזדהו עם מרכיב זהות אחר בו. חלק ראה את הכותל המערבי כאתר היסטורי יהודי, סמל לנוכחות ועצמאות יהודיים בתקופות עבר, וחלק אחר התמקד בקדושה הדתית של המקום. מובן כי הציבור הדתי והחרדי הפגין רגשות עזים כלפיו, אך החידוש היה בכך שגם חוגים נוספים אחרים בחברה הישראלית ביקשו לשקף תחושות אלה וראו בכותל המערבי לא רק סמל דתי, אלא גם סמל לאומי המחבר עבר ועתיד. נמכר אם כן כי המציאות החדשה שנוצרה בכותל לאחר מלחמת ששת הימים הקנתה לו מעמד חדש ויוצא דופן, ואני רוצה לטבוע פה מושג חדש, מקום קדוש לאומי. המקום אמנם המשיך לייצג את העבר ואת המורשת הדתית וההיסטורית, ויהודים המשיכו לפקוד אותו מסיבות דתיות ומסורתיות כבעבר. החידוש היה שהולבשו על הכותל המערבי ונוצקו בו תכנים חדשים שהיו רלוונטיים לשנים שלאחר מלחמת ששת הימים ולמאפיינים החברתיים והתרבותיים של החברה הישראלית בתקופה זו. המעמד המיוחד של הקיר המקודש לאורך ההיסטוריה היהודית רק העצים ונתן משנה תוקף לביטויים הלאומיים השונים שנוצקו בו ושיוו להם תוקף מיוחד משל עצמם. במקום נוצר קונסנזוס ישראלי כמעט מלא מסביב לסמלים אזרחיים מקודשים ובמיוחד סביב הטקס הפותח בערב הזיכרון לחללי מערכות ישראל. חלק מהזרמים הדתיים, ובעיקר הדתיים הלאומיים, העניקו אותה משמעות דתית לסמלים הלאומיים המתגבשים שם, בעוד שבעבור החילונים קיבל הסמל הישן והמסורתי של הכותל הקשר לאומי. לכאורה כולם מבסוטים. במקביל, אני אומר לכאורה, כי מיד אני אגיד משהו קצת פחות חיובי. במקביל לתהליך התחזקות הייצוג הלאומיות הישראלית של המקום, חלה התעצמות במעמדו כמקום קדוש ואתר תפילה, במיוחד לזרם האורתודוקסי ביהדות כפי שלא נודע בעבר.
אולי אם כן, כי הכותל המערבי, על רקע התחושות הלאומיות והדתיות שמילאו את החברה הישראלית לאחר מלחמת ששת הימים, שימש כמקור הזדהות לגווניה השונים של הישראליות ונתן מקום למנעד רחב יחסית של תפיסות עולם, שנעו בין תפיסה דתית מסורתית ואולי אף זו החרדית, לבין התפיסה האזרחית הלאומית. מציאות זה התאפשרה במידה רבה בזכות ההפרדה הגיאוגרפית בין הדת ובין הלאום שנוצרה במקום, בין רחבת התפילה שפותחה כחלק המקודש של המרחב, ובה נקבעו מנהגים של בית הכנסת אורתודוקסי והתקסים הדתיים נערכו בו תמיד בצמידות אל הכותל המערבי, לבין רחבת הביקור שבה הורשו התיירים לבקר ובה נערכו התקסים הלאומיים. לאומיות זו התבררה כמורכבת, שכן כיבוש הכותל המערבי על ידי צה"ל טען את המקום הן בממלכתיות והן בלאומיות. הלאומיות נטענה מלמטה באמצעות פעולות עממיות שיצרו תחושת שייכות וזיקה קהילתית למקום, כפי שחשו כלפי המקום כל אחת ואחד. הממלכתיות, כן, יש לנו לאומיות וממלכתיות, צריך להפריד בין השניים, הממלכתיות נוצקה מלמעלה, באמצעות פעילויות מוסדיות וציבוריות לביסוס האחיזה באתר הדתי המרכזי במדינת ישראל, וזאת למשל באמצעות טקס ערב יום הזיכרון לחללי המערכות, הצהרות המוניות, שביתות רעב וכו' וכו'. ביטויי ההלאמה השונים שנחשפו לאורך השנים ברחבת הכותל הם חלק מן הניסיונות להלחים, למזג, בין הכותל המערבי כסמל מובהק דתי, לבין הרצון והצורך לשייך אותו למערכת הסמלים של הדת האזרחית או העממית בישראל. ואני אסיים בשאלה, האם באמת מה שתיארתי כאן ממשיך ועומד בחמישים שנים האחרונות, או מה שתיארתי בעצם נכון רק לשנים הראשונות שלאחר מלחמת ששת הימים. תודה רבה.